לשים את זה מול הרמקול? תודה. תודה רבה. אני קרוב מדי או שזה בסדר נראה לכם? בדיבור אפשר כזה להחזיר את הטיפה. תודה. איזה זכות. שלום. תנה גדולה להיפגש. לולי תורתך שעה אז עבדתי ב...
אשורי אז עבדתי בפוני לולי תורת חשב אשורי אז עבדתי שבועות אנחנו עוד רגע שבועות מגיע רוצה להשאיר את המכשיר פה אולי אפשר כן, אולי אפילו טיפה לקרב אותו לרמקול, שיהיה כנגדו נראה לי יופי, תודה רבה תודה אז אנחנו ככה קצת ננשומה סביר לריאות ונוציא אותם איזה פעולה נפלאה מוזמנים מי שרוצה לעצום עיניים מוזמן, מוזמנת לעצום עיניים, להכניס אוויר אל הריאות ולהוציא אותם לאט לאט דרך הפה שזה איבר שהוא כואב, מציק או מטריד, אפשר להתמקד בו עכשיו ולהמשיך אליו אוויר עכשיו בנשימה הזאת, אל אותו איבר מטריד. אם יש מישהו מטריד בחיים שלי אפשר לנשום אליו, אל אותו מטריד. גם הטרדה קטנה תופסת. יש איזו מחשבה שמטרידה אותי, אפשר להמשיך אליה נשימה. מישהו חולה שאני רוצה להמשיך לו ריפוי, אפשר להמשיך לו עכשיו נשימה, להקדיש לו את הלימוד על ידי אותה נשימה. מישהו שנפטר רוצים להקדיש לו את הלימוד הזה על ידי אותה נשימה אפשר עכשיו להקדיש לו לעילוי נשמתו את נשימתנו
אפשר להמשיך אוויר לעמוד השדרה, מתחילתו ועד סופו, מהקצה העליון, באזור הראש ועד הקצה התחתון. להמשיך אוויר לידיים, אפשר להמשיך אוויר לרגליים, רגל ימין ורגל שמאל. אפשר להמשיך אוויר מהגוף שלנו אל האדמה שאנחנו יושבים עליה. כשאני נושם אני ממלא את כל הגוף באוויר, וכשאני נושף אני ממשיך אותו לכיוון האדמה. אפשר לפתוח עיניים מי שרוצה. ערב טוב. מה שרציתי לגעת הערב ככה כהכנה לשבועות. בעצם שבועות זה יום זמן קבלת התורה. דיברנו על זה גם ביום שני בנקודות מסוימות. בערב רציתי לגעת בעוד איזה נקודה שהיא מתכתבת עם מה שדיברנו ביום שני. וזה לגלות את הבשורה שהנשמה שלנו באה לגלות לנו. לגלות את הבשורה של הנשמה. יש לנו נשמה בתוכנו לכל אחד ואחת מאיתנו. ולנשמה הזאת יש בשורה לבשר, ממש ככה, פלא גדול. יש לה בשורה, בשורה חשובה. ערב טוב, סרח, השם ישמור אותך נשמה. אמן, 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 איזה מתוקה. איזה נשמה. תודה. שלום עליכם. אז בעצם בשבועות אנחנו לא רק מקבלים את התורה, אנחנו בעצם מבקשים לקבל נבואה. ממש ככה. בעצם בני ישראל במעמד הר סיני, הם מלמדים אותנו איך... מה זה לקבל תורה? זה בעצם להתנבא. להתנבא. זה חזק. זה חזק מאוד. זה בעצם להתנבא, זה לגלות את הדיבור העמוק ביותר של הנשמה. נצליח לגלות אותו במילים, בהבנה. דבר מאוד מאוד נפלא. בעצם
כל ההכנה שלנו של עבודת מידות היא בעצם הכנה שהבקשה שלה בין השורות זה לגלות את הבשורה הפנימית של הנשמה שלנו ולקבל גילוי של פנים אל פנים עם הבורא. זאת הבקשה העמוקה שלנו. אנחנו מבקשים את זה, שזה יתגלה לנו עם האנשים שאנחנו אוהבים, עם בני הזוג שלנו, עם החברים שלנו, עם השמיים, עם הארץ, עם העצים, עם הים, לשמוע שם את הבשורה של הנשמה. כי יש נשמה, יש וחד נשמה, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, ובתוך כל יצור. וכשאני נפתח את התודעה הזאת, אז כל חלקי נשמה מתגלים מכל הבריאה. מובא בזוהר על המסע שקרה לאדם וחווה בבריאת העולם. היה להם בגדים איכותיים ביותר, כותנות אור. איזה דבר נפלא זה להסתובב עם כותנות אור. תלה גדול, אתה פרוג'קטור מעליך, אור עם א', כן, כותנות אור. מדהים. הייתה אופנה, זה רץ אז חזק, גם אצל אדם וגם אצל חווה. הקדוש ברוך הוא בעצם הדבר הראשון שהוא דאג לאדם וחווה זה בגדים, בדיבור שלו שאמר, ויאמר אלוהים יהי אור. הוא בעצם נתן להם מין לבוש להסתובב איתו. והלבוש הזה בעצם הוא היה לבוש של הנשמה, בגד של הנשמה. זה לא היה בגד של הגוף, זה היה בגד של הנשמה. הלבוש הזה פשוט ביטא בצורה מוחלטת את מי שהם. הם לבשו את מי שהם, הם ראו את מי שהם, הם בעצם גילו את מי שהם. ואז קרה מה שקרה. חטא עץ הדעת טוב ורע. הם טעמו בעצם מטעם הכאב, מטעם המוות. ואז כתוב, ותפקחנה עיני שניהם, נפקחו להם העיניים. ובזוהר אומר שברגע שנפקחו להם העיניים, הלכו הכותנות. אז הם ראו שהם ערומים. זאת אומרת, הם ראו שהם ערומים בגלל שלפני זה הם לא היו ערומים. הם היו לבושים, היה להם לבוש מדהים, היה להם בגד מדהים. אבל הבגד הזה הוא זה מין בגד שיכול ברגע אחד להיעלם. הוא גם יכול ברגע אחד להגיע. ברגע שהם היו פתאום בהתפקחות, אז ההתפקחות הזאת היא גרמה לזה שהכותנות אור הם נעלמו. אחרי זה הם היה להם כותנות אור. עין. השלב הזה של ההתפקחות הוא שלב מאוד מאוד חשוב בכל מערכת יחסים. אני יכול לזהות מציאות שבה בעצם אני כל כולי אור ממש, ופתאום אני לא, האור שלי הוא לא מותאם למימד של המציאות. פתאום אני פוגש את המציאות וכל כולי אור, פתאום מתהפך לי מאור לאור. אור זה אותיות רוע, פתאום אני מגלה שיש רוע בעולם. זה חתיכת כף על הפנים לגלות שיש רוע בעולם. זה מאכזב מאוד. ילד הוא מגלה את הכוחות שלו. כשהוא מגיע לחיים הוא מגיע עם המון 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 אמון, ופתאום האמון הזה הוא נפגע קצת פה וקצת שם. פתאום הוא נכווה איזה קביעה, הוא מגלה פתאום שהעולם יכול להיות מכאיב, והוא מגלה את זה. פתאום מגלה שיש כאב בעולם, מה שבעצם עטף אותי מקודם באיזה הגנה של תמימות הוא כבר לא יכול להיות יותר רלוונטי. זה חלק מהמציאות שלי היום במבנה של העולם שהוא בנוי היום, מאז בעצם חטא עץ הדעת טוב ורע, שאני מוכרח להגיע למקום הזה שנקרא ותפקחנה עיני שניהם. זה שלב שהוא
אי אפשר לדלג עליו, הוא חשוב מאוד. אני פתאום מוצא את עצמי אדם מפוקח. אני אומר, וואו, אני גנוב לגמרי. אני כאילו הייתי באיזה מציאות לא מחוברת לחלוטין. זאת אומרת, ביקשתי מהזאב הרע ללוות אותי הביתה. ועכשיו אני פתאום קולט את זה. אני מזהה בעצם שלא ראיתי המון המון דברים, ופתאום עכשיו שאני רואה, אין לי הגנות. אני מגלה את עצמי ערום, בלי לבושים, ולאט לאט אני מפתח לעצמי הגנות. ההתפקחות היא גורמת לי לפתח הגנות. בגדי אור, כותנות אור. אני פתאום לומד איך צריך לדבר עם אנשים, איך צריך לא לדבר עם אנשים. זאת אומרת, אתה לא יכול לגשת לפקיד בנק ופשוט לנשק אותו. הוא יכול לקחת את זה בצורה... הוא יכול ממש להיבהל ממך. אני אומר את זה בתור בן אדם שעשה את זה כמה וכמה פעמים. אתה פתאום לומד לפתח בעצם תרגום לרגשות שלך וגם הגנות לרגשות שלך. יש אנשים שאתה לא יכול פשוט, זה שהם מחייכים אליך, אתה פתאום מבין שאולי זה מגיע ממניע לא טהור, ואולי פתאום זה שהוא מוכר לך את האוטו, זאת אומרת שאתה צריך להיות עכשיו ממש ערני, ולהיות שם בעצם על זה. זה גם מלשון עירות, בגדי אור, כותנות אור. ואז אני מגיע למציאות, בעצם כשנפקחו לי העיניים, יש לי גם אנשים טובים שהם מאמינים בחינוך לפקוח לי את העיניים באופן מלאכותי, והם עוזרים לי לדבר. אני בעצם מוצא את עצמי מפוקח עיניים. מפוקח עיניים אבל חסר אמון. ואז אני מבין שיש לי עוד מסע על גבי המסע הזה. הוא אומר בזוהר שמאז שבעצם היה את הפגם האמון הזה שגרם לעץ הדעת טוב ורע, אז העולם הוא נהיה עולם של אלים. זאת אומרת, הכל זה בעצם אלים, כיסויים על כיסויים על כיסויים, לבושים על לבושים על לבושים, עלי תאנה. מה? בצק אלים, כן. שלום עליכם. ובעצם המסע הזה של השכבות הוא מסע שאני צריך להבין אותו, ללמוד אותו. זה דבר חשוב וגדול, אבל יש לי בעצם עוד מסע על גבי ההתפקחות. על גבי המציאות שלמדתי לפקוח את העיניים ולראות, יש לי את הנקודה ההופכית של הדבר, שהיא בעצם לרפא את האמון שלי. כיוון שכותנות האור, כך אומר בזוהר, הם יצרו הנאה לגוף, הם יצרו הרבה הרבה הנאה לגוף, אבל הם לא יוצרים הנאה לנשמה. כותנות האור, עם א', יצרו הנאה לנשמה, ואנחנו בעצם רוצים לגלות את הבשורה של הנשמה. מה שאני פתאום מגלה, זה שכותנות האור שאני לובש, שפיתחתי לעצמי במהלך החיים, בצורה מודעת יותר או מודעת פחות, הם עזרו לי מאוד מאוד, הם סייעו לי, אבל, והם הגנו עליי. אבל מה שהם הגנו עליי עד עכשיו, היום בעצם עוצר אותי. זאת אומרת, פתאום אני מגלה שיש קומה מסוימת שעד עכשיו היא הגנה עליי, היא עזרה לי, אני נהניתי ממנה, כי זה עזר לי ברמת הגוף, ברמת להישאר שפוי בעולם הזה. אבל עכשיו לצעד הבא שאני רוצה לגלות, יש שם משהו שהוא עוצר אותי, שהוא לא מאפשר לי בעצם להתקדם. אותו דבר שהגן עליי, כרגע הוא לא מגן עליי יותר. וזה חוויית משבר מאוד מאוד גדולה. כשבעצם מה שהגן עליי לפני יומיים, פתאום אני מגלה שהוא כבר לא רלוונטי. שלום עליכם, שלום עלייך. אני פתאום מגלה שהוא כבר לא רלוונטי. זה ממש מכאיב, כי זה בעצם אומר, אז מה עשיתי? עשיתי, כי אז זה התאים. והיום אני מחפש עכשיו חיפוש אחר. אני מחפש אחרי כותנות האור שלי. כי גם הנשמה שלי זקוקה ללבוש.
זאת אומרת, הקומה הבאה היא, היא בעצם להלביש, להלביש בלבושים לא רק את הנפש שלי ואת הגוף שלי, אלא גם את הנשמה שלי, את הקפסולה של האישיות שלי, את הגרעין של האישיות שלי, שנקרא נשמה. בעצם כשהנשמה מתגלה, אז העולם רועד. ככה מרגישים כשהנשמה מתחילה להתגלות. יש רעידת אדמה. כן. זאת אומרת, קורה משהו בעולם. כשהקול הזה מתחיל להגיע, הוא מגיע בצורה שהיא בהתחלה לא בהכרח הרמונית, כיוון שאני למדתי מאוד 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 להגן על הגוף שלי, אבל ההגנה הזאת בעצם יוצרת לי כרגע איזה משהו שהוא מונע ממני לעבור לשלב הבא. על דרך משל, אם בן אדם בעצם גדל במציאות שהיא, גדלתי במציאות שהיא מאוד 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 נמנעת, לימדה אותי באמת, באמת ללכת על הצד הבטוח של החיים, לא לחזור הביתה מאוחר, לא לאכול הרבה שוקולד. כל מיני דברים בעצם שהתרגלתי בעצם להיות בשמירה מאוד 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 גדולה, ופתאום אני מגלה שאת הצעד הבא אני צריך לעשות בלי השמירה הזאת ששמתי לעצמי. השמירה הזאת שהתרגלתי אליה היא לא תאפשר לי בעצם למצוא את הבן זוג שלי שאני כל כך רציתי, או את העבודה שכל כך רציתי ואיחלתי אליה. אני בעצם מבקש את הכותונת החדשה שלי, כותונת של אור. כשהנשמה מתגלה, אז פתאום דברים כבר שהיו רלוונטיים מאוד, שבעצם זה היה עצם החיים שלי, הם כבר לא עוזרים לי. מה שהיה לי ביטחון, הקרקע שהייתה לי, היא כבר לא אדמה בשבילי, היא כבר לא רלוונטית, היא כבר לא מאפשר, כבר אין לי על מה לדרוך. זה היה היום יום שלי, זה היה העבודה הקבועה שלי, היה לי דלקן מהעבודה, והדלקן הזה היה מבחינתי איזשהו סוג של קרקע, שאני יודע שוואו, איזה כיף אני מתדלק ומתדלק, וזה לא עולה לי גרוש, זה פלא גדול הדבר הזה. אני אשאר בעבודה הזאת לנצח, ולנצח נצחים. פתאום אני מגלה שזה לא מספק אותי. זה לא מספק את הצרכים שלי. זאת אומרת, זה נתן לי משהו נורא משמעותי. זה נתן לי איזה שקט, אבל פתאום השקט הזה הוא כבר לא מספק אותי. יש לי איזה בקשת עומק למשהו אחר, והבקשת עומק הזאת גורמת לרעידת אדמה ולשאר דברים. דיברנו על זה שבקבלת התורה היה קול שופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר והאלוהים יעננו בקול. הר השן זה קבלת התורה. יש מובא בספר מלכים על אליהו הנביא שהיה לו קבלת התורה האישית. ויש כמה נביאים שהייתה להם קבלת התורה האישית. בעצם ההתנבאות זה קבלת התורה האישית. כשבן אדם הוא מתנבא, היום פסקה הנבואה, מה זה היום? כבר תקופה מאוד ארוכה. כל כך ארוכה שאנחנו קשה להאמין שיש נבואה. אבל כיוון שפסקה הנבואה, אז אנחנו הולכים על שאריות של נבואה, ואנחנו קוראים בתנ״ך על אנשים שהתנבאו, וגם לכל אחד ואחת מאיתנו יש רגעים שהם כאי נבואה, פתאום איזה רגע של איזה בהירות מאוד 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 גדולה, שפתאום אתה מבין משהו. זו התנוצצות שיש בבחינה של נבואה. וזה קבלת התורה האישית. פלא גדול. זה פלא גדול. קבלת התורה האישית זה דבר שהוא שייך לכל אחד ואחת מאיתנו. זה הדיבור האינטימי של הבורא אליך, אלייך. זה נבואה קטנה. מסופר על הנבואה האישית של אליהו הנביא. הוא מגיע בעצם להר סיני, ממש. מגיע להר סיני, והקדוש ברוך הוא מתגלה אליו, ויש פסוק נפלא שאני אקריא אותו. הוא אומר לו, ויומר צא, ועמדת בהר לפני השם. והנה השם עובר, ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ומשבר סלעים לפני השם.
הוא מספר לו שהולך להגיע רוח גדולה, מה שנקרא הרוח הגדולה. רוח גדולה, משבר סלעים, לא ברוח השם. ואחר הרוח רעש, לא ברעש השם. ואחר הרעש אש, לא באש השם. ואחר האש, כל דממה דקה. פלא גדול. פלא גדול. יש בזה סוד מאוד מאוד גדול בפסוקים האלה, כיוון שהם בעצם נוגעים במעמד התורה. כשבעצם, כשאני מגיע לגילוי הזה שנקרא לפני השם, אז מתגלה הנשמה שלי ומביאה לי את הבשורה שלה. יש לי כל כך הרבה שכבות, שכבות על שכבות, שלוש שכבות בעצם, מרכזיות של בגדים נפשיים שאני מפתח לעצמי, שהם עוטפים אותי, וכשאני מצליח לעבור דרכם, אז אני נוגע בחזרה בבשורה האמיתית שמחכה לי. הבגד הראשון הוא נקרא רוח גדולה, רוח שערה. רוח שערה היא בעצם, כשאני מקבל את הרוח הזאת, אני בעצם מגלה את הגילוי הראשון שמעוטט לי על זה שהנשמה שלי הולכת להגיע. פלא גדול. רוח גדולה זה בעצם מתבטא בצורך שלי לגעת ברוחניות, להיות במעין בריחה כזאת, לגעת ברוח. אני מוצא את עצמי כשאני ברוח שערה, ברוח גדולה, אני בעצם מגלה את עצמי שאני נסער לא ממה שקיים פה, בכאן ועכשיו, אלא אני ברוח. אני במקום מחפש אחר הרוחניות, אחר המקומות בעצם שהם במעבר. אם אני במקום מפותח מבחינה רוחנית, אז אני ממש הוגה בדברים רוחניים. ואם אני לא במקום מפותח רוחנית, אז אני הוגה בדברים אחרים. אני בעצם בבריחה ממה שקיים. אני פתאום מגלה שאני בבריחה ממה שקיים, וזה מחריב לי את החיים. הגילוי הזה של הרוח הגדולה שהיא מתגלה בתוכי, זה גילוי של העוצמות שלי בלברוח. אם יש לי את ההתמודדות שלי בחיים, אז אני מגלה את העוצמות שלי בלברוח. אני יכול לברוח גם לעולם התורה, כשאני עדיין לא מצליח בעצם לקבל אותו נכון, הוא בעצם גורם לי להיות איזושהי אפשרות מסוימת לא להיות בכאן ועכשיו, לא להצליח להוריד את התורה לתודעה של חיים. התורה, חלק טבעי מהתורה זה לגעת גם בתורה הזאת עד שאני מצליח להוריד אותה. זכה נעשתה לו סם חיים, ולא זכה נעשתה לו סם המוות. בהתחלה אני פוגש את התורה כסם של מוות, שהיא בעצם גורמת לי להמית את המציאות שלי כבן אדם חי. אני בתורה ואז אני לא במציאות. ואחרי זה אני רוצה להגיע לתורה אחרת שהיא גורמת לי להיות יותר חי, יותר אמיתי, יותר כנה. אז הבגד הראשון נקרא רוח גדולה. אני בעצם אף למקומות אחרים, אני לא נמצא בכאן ועכשיו עם האנשים שסביבי, אבל זה לא בגלל שאני בהכרח לא אוהב אותם או לא רוצה אותם. אני פשוט קולט שאני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר לשחק את המשחק. זה הביטוי הראשון של בשורת הנשמה, שאומרת לי, אתה לא יכול יותר לשחק את המשחק. אבל אני נורא רוצה לשחק את המשחק, אבל אני לא מצליח להתרכז. אני ממש לא מצליח נוכח פה. לא מצליח להקשיב לאנשים שנמצאים לידי. לא מצליח להיות נוכח במקום עבודה עם הדלקן הזה, שזה באמת דבר נפלא, אבל אני לא מצליח להיות נוכח שאני מגיע לשם. אני מוצא את עצמי בעצם המקומות שהתחייבתי אליהם לא בנוכחות. חוויה מאוד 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 מתסכלת, שאין לי עליה בעצם שליטה. וברגע שאני מגיע לרוח, אני נושם לרווחה. רוח. איזה כיף זה רוח. השתבח שמו. בעצם זה חוויה קצת כמו של יניקה, תינוק שהוא יונק. הוא עדיין בעצם, עדיין יש לו בעצם בריחה לעולם הבא.
כגמול עלי אמו, הוא בעצם עדיין נגמל מהעולם שהוא בא ממנו, מהעולם הבא. כי בעצם תינוק הוא מגיע, הנשמה היא מגיעה מעולם אחר, ותינוק כשהוא נולד אז גומלים אותו מהעולם הבא לאט לאט בצורה תהליכית על ידי עניקה. כשתינוק יונק הוא לא אוכל, זה לא הדבר היחיד שהוא עושה. מי שראה תינוק יונק, הוא נמצא בתודעה אחרת לגמרי, הוא במשנה תודעה. חלב אם זה סוג של סמים חוקיים שהקדוש ברוך הוא מזכה תינוקות, והוא רואה, ואפשר לראות אותם שהם פשוט נמצאים בתודעה אחרת. תינוק יש לו איזה כאב, הוא בוכה, יש לו כאב אימה, יש לו צרכות נוראיות, פתאום הוא יונק, הוא נמצא בתודעה של איזה יופי, עולם אחר, עולם טוב יותר. גומלים אותו לאט לאט, לקח שנתיים ימים לגמול אותו מהעולם העליון לעולם התחתון. פלא גדול, פלא גדול. גם לנו יש עניין בעצם לעבור דרך המציאות. פתאום כשאני תואם טעם מבשורת הנשמה שלי, אז החוויה היא נקראת רוח שערה. אני לא מצליח להסתפק במציאות הנורמטיבית שפיתחתי לעצמי. זה לא מספק אותי. לא ברוח השם. תדע לך שזה מדהים, התהליך שאתה עובר עכשיו. התהליך הזה הוא תהליך חשוב, כי הוא חלק מהגילוי בעצם של בשורת הנשמה, אבל זה עוד לא הדבר. התכלית שלי זה לא להיות למעלה בשמיים, זה לא להיות ברוחניות. התכלית שלי היא בעצם לגלות שהרוחניות היא למטה בקרקע. אבל אני צריך לעבור דרך זה. זאת אומרת שאם אני אהיה בחוסר חמלה כלפי עצמי, אני לא אצליח לעבור דרך הלבוש הראשון. אני צריך להיות עם הלבוש הראשון, להבין אותו, ולהבין שאני בתוך מקום שהוא תהליכי, להיות בזה, אבל להיות בזה במינון שזה לא ישבור לי את כל החיים שלי לחלוטין, אלא להצליח להיות שם בתודעה שמאפשרת לי להבין שאני כרגע בגילוי חשוב, עמוק, שהוא בעצם נוטע בתוכי משהו מאוד מאוד יקר, אבל זה הולך עוד להמשיך הלאה. ואחרי הרוח אש, סליחה, רעש. רעש, רעש זה רעידת אדמה. רעידת אדמה זה בעצם הרגע שאני פתאום קולט שמה שבעצם היה לי הקרקע שלי בחיים, הדברים הכי יציבים שהיו לי בחיים, הם כבר לא יציבים. רעידת אדמה היא נקראת רעש, גם כנראה בגלל שהיא עושה הרבה רעש, אבל גם בגלל שבעצם היה רעש פנימי נורא נורא חזק שהוא פשוט שבר את האדמה הזאת. זאת אומרת שמה שגרם לרעידת אדמה הזאת, וזה שהדברים לא היו יציבים, זה האישיות שלי. הנשמה שלי מתפוצצת מבפנים ומרעידה כל חלקה מיושבת שכבר אין לה יותר מקום ותפקיד. יש רעש, רעש גדול, הרעש של האישיות שלי כל כך חזק, הרעש של הנשמה שלי כל כך מתחזק, שהיא בעצם כבר לא מאפשרת את מה שהחזיק אותי עד עכשיו, להחזיק אותי יותר. ואחרי הרעש אש. רעידת אדמה גם נקראת בספר יחזקאל ענן גדול, כיוון שרעידת אדמה היא מרמזת על חרדות ועל דיכאון. החוויה שלי כשאני ברעידת אדמה זה חוויה שאני בחרדות וגם יכול להיות בדיכאון. גם מאותו מקום שאני קולט שהדברים שבחרתי לעצמי בחיים הם מדהימים, הם תפורים לגוף שלי, אבל הם לא תפורים למבנה של הנשמה שלי, וזה יוצר פיצול מאוד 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 גדול. בעצם הנשמה שלי היא דורשת בגדים אחרים לחלוטין, היא דורשת כותנות אחרות לחלוטין. בחרתי בדרך שהיא מפוקחת, זה מדהים, אבל פתאום אני קולט שהמקום המפוקח הוא גם לא מספק את כל כולי. יש בי צורך במקום פנימי שיבקע, שיהיה שם. זה נקרא רעש. הרעש הוא בעצם נוגע בענן גדול, בדיכאון, והוא גם נוגע במקום של חרדה, שזה רעידת אדמה. פחד. אני בעצם מבין שמה שהולך לקרות איתי זה דברים שונים.
בני ישראל כשהם היו במעמד הר סיני קיבלו את התורה, אז היו עשרת הדיברות. הדיבר הראשון היה אנוכי השם אלוקיך שרוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. הקדוש ברוך הוא אמר את זה בכבודו ובעצמו, זאת אומרת גילוי הנשמה הכי גדול שיש. לפי המדרש, מה קרה לבני ישראל? מתו. זאת אומרת, זה באמת מפחיד לגלות את הנשמה. זה כל כך עוצמתי, עד כדי כך שזה בעצם, זה בעצם ממית את העני הישן מהרבה הרבה בחינות. לא פלא שאני חרד, כי אני בעצם מבין שאני הישן, כשהוא קשוב לנשמה שלי, הוא מת. הוא מת. הולך להיות משהו חדש. אחרי זה הקימו אותם לתחייה. תורת השם תמימה, משיבת נפש. אז כתוב בזוהר, משיבת נפש ודאי, כיוון שהשיבה את נפשם של בני ישראל, אחרי שהם מתו במעמד הר סיני. בעצם היא השיבה את הנפש, ויש לנו עניין שכשאני פוגש את הנשמה שלי בגילוי פתאום, שאני באמת כנה איתו, אני מבין שמה שבניתי זה היה מדהים, וזה מת. זה כבר לא אוכל יותר להחזיק. אני הישן שלי מת. כשאני לא מוכן שאני הישן שלי ימות, אז מה שקורה זה שאני הולך על הצד הבטוח של החיים, שזה המוות. זאת אומרת, אני מאפשר לעצמי ללכת על בטוח, ואני אומר, הנשמה שלי, אני לא זקוק לך יותר, את רק עושה לי צרות, את גרמת לי לרעידת אדמה, לדיכאון, דיכאון של אומנים, ורק נזק את עושה לי מאז שהתחלתי להכיר אותך. אני נהיה כבר לא מתופקד כבר כל כך הרבה זמן, אני כבר כמה ימים לא מתפקד, והכל בגלל גילוי נשמה. מה אני צריך את הדבר הזה? אני סוגר אותה באיזה בקבוק של איזה ג'יני כזה, כי נראה לי שהנשמה שלי היא כמו איזה שד, ואני מנסה ללכת על הצד המתוח בחזרה. אם יהיה לי חסד גדול, אני לא אצליח. היא לא תיתן לי. לא ברעש השם. תדע לך שהשבירה הזאת היא חשובה, ואתה עדיין בדרך במסע. ואחר הרעש, אש. אש זה הכוח המרדני הפנימי. זה עוצמת החיים הפראית שיש בכל אחד ואחת מאיתנו, שאני חייב לגלות גם אותה כדי לשמוע את הקול הפנימי שלי. העוצמות האלה הן פתאום מגלות דברים שהם לא בנורמטיביות, דברים שהם בעצם לא היו במוסכמות חברתית או מוסכמות שאני בעצם הייתי רגיל לרצות. אנשים שהכירו אותי בכל מיני צורות כאלה ואחרות, בוקעת אש גדולה וחזקה, אש מתלקחת. אני עוד לא לומד בדיוק לעבוד איתה נכון, היא לפעמים קצת עושה לי קביעות, היא יכולה גם לעשות לכמה חברים טובים קביעות על הדרך, ואני צריך לבקש מהם סליחה. היא לא אש של הרמוניה, היא לא באה להביא את ההרמוניה. זה שלושה לבושים שהם דיס הרמונים לחלוטין, כי הם באו לעשות מהפכה, הם באו לעשות שינוי מאוד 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 גדול. ואחרי הרעש, אש, מרדנות ופראות. שלושת השכבות האלה, כל עוד אני לא מצליח להגיע, לעבור דרכם, אני לא מצליח לשמוע את הבשורה של הנשמה שלי, את הגילוי האלוקי העמוק שבא להתגלות מתוכי, שנקרא קול דממה דקה. ואחר האש, קול דממה דקה. פלא גדול. מה? רוח זה היה הראשון, רעש ואש. כן, שלושת השכבות האלה בעצם הן באות מהבשורה של הנשמה שלי. זאת אומרת, כשהשם מתקרב, אז הוא מתקרב בשלושת השכבות האלה. כשהנשמה שלי מתחילה להתגלות, היא לא מתגלה בצורה הרמונית שאומרת וואו גם, אבל זה לא יוצא בהכרח הרמוניה הרמוני. זה מביא איתו הרבה פעמים בהתחלה את שלושת ההקדמות האלה שנקראים רוח ורעש ואש. בריחה לרוחניות, דיכאון וחרדה, מרדנות ופראות. אני צריך לדעת לעבור דרך שלושת השכבות האלה ולא לפחד מהן. לא לפחד אפילו מהדיכאון של עצמי. כי אם אני כל כך מפחד להיות רגע אחד לא מתפקד, אני לא אצליח לשמוע את הקול הזה.
אם כל הזמן לחוץ להיות האדם המתפקד, האדם המסודר, האדם היפה, האדם הנראה, האדם המרצה, אז זה מדהים, זה אחלה דרך חיים, אבל היא לא קשורה בעצם לנתיב הזה שאומר, בוא נשמע את בשורת הנשמה. שזה גם דבר טוב, אני לא אומר מה אני ממליץ. מסופר על רב ששת בגמרא, היה רב שקראו לו רב ששת, שזה כבר שם נפלא מאוד. איזה פלא גדול, איזה שם נפלא, רב ששת. שקראו לו, יש כאלה שקוראים לו רב ששת, שזה גם יפה מאוד. בכל מקרה רב ששת הוא לא היה רואה, הוא היה סגין האור, הוא היה עיוור. ויום אחד המלך של אותו אזור הגיע, וכולם באו לקבל את פני המלך, גם רב ששת בא לקבל את פני המלך. יש מצווה מיוחדת לקבל פני מלך, גם אם זה מלך יהודי וגם אם זה מלך לא יהודי, יש ברכה מיוחדת לברך. ורב ששת הוא מגיע איזה איש אחד שנקרא מין, סוג של אויב רוחני, כופר, ואומר לו לרב ששת, אומר לו, מה אתה הולך לקבל את פני המלך? מישהו הולך לקבל את פני המלך, טוב שיבואו הקדים השלמים ולא הקדים השבורים. רמז לו ככה, מה בן אדם כמוך שהוא שבור וסדוק ולא רואה, מה יש לו לעשות בכזה מקום? והוא אומר לו, אתה תראה שאני רואה יותר ממך. הם עומדים, מחכים לפני המלך, רב ששת עומד שם, הוא לא רואה כלום, והאמין עומד לידו, ומגיעה השיירה הראשונה שלפני המלך, השיירה הראשונה של החיילים, עם התופים וכל החצוצרות מגיעה, הוא אומר לו, האמין הזה אומר לו, הנה, עכשיו המלך הגיע, תברך. אומר לו, זה לא המלך. אומר לו, טוב, צודק. מגיעה השיירה השנייה, גם כן כל מיני תסחים כאלה של ימין שמאל, ימין שמאל. אומר לו, הנה, הנה, המלך שם, עכשיו, תברך. אומר לו, המלך לא שם. וככה הגיע עוד שלישית, אומר לו, המלך לא שם. ואז פתאום היה שקט טוטלי, אמר לו רב ששת, עכשיו המלך הגיע. התקרב ובירך. אומר לו, איך ידעת? אומר לו, שמע, יש כלל שהארץ בנויה בדיוק לפי השמיים. מלכות הארץ היא כאין מלכות הרקיע. במלכות השמיים, לפני שהשם הגיע, יש קודם כל את הרעש של הרוח. אחרי זה את הרעש של הרעש, של הרעידת אדמה. ואחרי זה את הרעש של האש. ואחרי זה כל דממה דקה. אז מגיע המלך. אומר, הבשורה של הנשמה, הגילוי של המלך, הוא מגיע תמיד לאחר הרעש. ברגעים של הרעש, אני צופה, אבל אני עדיין לא מתרשם. רב ששת, הוא מלמד אותנו לחדד את החושים שלנו, את היכולת האמיתית להצליח לראות מתי המלך מגיע. מתי יש שם בעצם גילוי עמוק של הנשמה שלי. למה זה חשוב לדעת מתי הנשמה שלי מתגלה ומתי זה עדיין לא הגילוי של הנשמה שלי? כדי להבין שאני בתהליך, אני עוד לא במקום. זאת אומרת, זה חשוב שאני אהיה שם, אבל אני גם שם כצופה. אני לא הולך לשבור את כל החיים שלי בשביל הדבר הזה, כי אני מבין שאני עכשיו בתקופה הזאת באיזה רוח מאוד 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 רצינית, וזה הולך להשתנות, להגיע לעידן אחר. עידן אחר של רעש, ועידן אחר של אש. והעידנים האלה הם חשובים מאוד. כשבעצם הבקשה שלי עמוקה, היא להיות בדיאלוג עם הבורא. בשורה של הנשמה. פלא גדול. אחרי שאני מזהה, שאני נמצא בתוך השלבים האלה, בתוך המקומות האלה, אני מבין קודם כל לא להיבהל מהם. מצד אחד, יש להם מקום מאוד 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 חשוב בתהליך שלי, מצד שני חשוב לי לדעת שהמקומות האלה שאני נמצא בהם, תקופות כאלה ואחרות, אלה הן תקופות חשובות והן חלק מתהליך להגיע לבקשה שלי עמוקה, שהיא למצוא את בשורת הנשמה שלי. אני יכול למצוא את בשורת הנשמה שלי בדברים פרטיים, זאת אומרת שבדבר מסוים אין לי בו עדיין סינכרון עם הנשמה, אז זה יהיה בעצם לא הרמוני המסע הזה, עד ששם אני אגיע לבשורה של הנשמה.
יש לי מצד שני את העבודה שלי לעשות איזשהו סוג של מיזוג, לקדם את הנשמה שלי שהיא תהיה יותר נוכחת בחיים שלי. זאת אומרת, מצד אחד אני לא מפחד מהשכבות האלה שמתגלות, אני שמח בהם, אני מבין שהשכבות האלה, אני לא רוצה להישאר בתוכם, אני לא נאחז בהם, אני לא הופך להיות אדם כזה וכזה, אני מבין שזה שלב שאני צריך לעבור. ומצד שני, יש לי גם עניין ליצור סינכרון עם הנשמה פנימה, עימות עם הנשמה. בעצם אני פוגש את החיים שלי, את הבגדים שתפרתי לחיים שלי, שזה בעצם העבודה שלי, הזוגיות שלי, סוג הקשר שיש לי עם ההורים שלי, סוג הקשר שיש לי עם האחים שלי, עם חברים שלי, ואני מאמת את הבגדים האלה עם הנשמה שלי. אני שואל את הנשמה שלי, תגידי, הבגדים האלה יפים לך? את שמחה בבגדים האלה? זה משמח אותך איך שאני מדבר עם המשפחה שלי? ואז כשאני שואל את הנשמה שלי, את הגרעין של האישיות שלי, את השאלות האלה, אז הגרעין של האישיות שלי, הוא מגלה לי דברים מדהימים. הוא בעצם מגלה לי, תשמע, הבגדים האלה, בחרת בהם כי הם, טוב, הם שירתו משהו מאוד מאוד מסוים, אבל הם לא משרתים את עוצמת האישיות שלך. לא שקט לך שמה. אין שם שקט. תחתור לחפש את השקט. הבית יעקב מגלה על הסוד של החתירה לחפש אחרי השקט. סוד גדול. הוא בעצם מגלה ככה. מובא בכתבי אריזל שיש מושג שנקרא אורות ויש מושג שנקרא כלים. כשהבגדים שלי מתרחקים מהאישיות שלי, מהנשמה שלי, מה שקורה זה שהאורות עולים למעלה והכלים שוקעים למטה. וכשהבגדים מחוברים לנשמה, אז קורית פעולה הפוכה. הכלים עולים למעלה והאורות יורדים למטה. אני אסביר פירוש של הדבר. פלא גדול. כך מובא באריזל שקורה בשבתות ובימים שבן אדם מחובר בהם. פלא גדול. כשהאורות יורדים למטה, זה בעצם כל הרצונות שחיפשתי בשמיים פתאום יורדים למטה. פתאום העולם שמעניין אותי באופן פלאי הופך להיות העולם הזה. זה דבר מדהים. ברגע שהעולם הזה הופך להיות העולם המסקרן, אז אני מתחיל לגלות מה זה רוחניות עמוקה. רוחניות עמוקה זה בעצם כשאני מגלה שבילדים שלי מתחבאת תורה. כשבעולם העשייה שלי מתחבאת המסר שאני אמור לקבל אותו. אני מתחיל לברך, והברכה שלי במקום שתהיה נשואה לשמיים היא לכיוון האדמה, לארץ. לא בגלל שאני שפל ברך, אלא בגלל שאני מתחיל לראות את מה שקורה לי למטה. אני מחזיק כוס ואני לא מברך בפניי לשמיים, אלא אני מברך בפניי לכוס. אני רוצה לראות את מה אני מברך. אני מסתכל על ההתנהלות שלי מול החברים שלי ואני מתחיל להיות רגיש למה קורה שם. התורה שלי שאני לומד היא מכוונת אותי איך לפעול ביום יום. זה נקרא תורת חיים. וזה נקרא שהאורות יורדים. כי טבע האורות בעצם באופן לא מודע זה להתעלות. לברוח לרוח. בעצם אני רוחני, אז אני אהיה סופר רוחני, אקסטרה רוחני. אבל המקום שהוא מאפשר לי בעצם סינכרון עם הנשמה שלי, זה שהרוחניות שלי היא לומדת לרדת, לשקוע, להשתרש, לחפש את הרצונות האלה, להתחיל ליצור סקרנות בלמטה. אם אין לי סקרנות בלמטה, אז אני צריך לראות למה אין לי סקרנות בלמטה. אולי הלמטה הזה שאני חי בו, הוא לא מתאים לי. אבל יש לי עניין גדול לחפש איך הלמטה הוא מתחיל לעניין אותי. כשחתן וכלה מתחתנים, אז יש חתן וכלה שמתחתנים ושניהם באורות, בתפילה, בתחנונים, זה דבר אחד. אבל הבקשה שלנו האמיתית, אני אומר חתן וכלה כמשל, כי אנחנו בעצם יכולים גם להיות חתן וכלה בכל מיני סיטואציות. הבקשה היא להיות, הבקשה של רוחניות יורדת היא דווקא להיות חתן וכלה שהם בנוכחות אחד מול השני. פלא גדול, זה לא מובן מאליו בכלל.
זה אשתי לימדה אותי כשאנחנו התחתנו. מי שמכיר את הסיפור הזה, אז אני הגעתי, אני יש לי נטייה שהרוחניות שלי מיוחד, עוד לפני שהתחתנתי, זה היה דבר נפלא מאוד. הייתי סוג של בלון הליום, והייתי אחרי שבוע שלא התראינו, ואני גם לא טרחתי לאכול כל כך משהו, והגענו לכיסוי פני הקלה. אני הגעתי כולי בדבקות נפלאה, וממש עוד שנייה פשוט התנתקתי מהרצפה ונדבקתי לתקרה. הגעתי לחסות את הפנים של אשתי. אחרי זה אשתי מספרת לי מהצד שלה שהיא כולה שמחה, מאושרת, רואה אותי, השם ישמור, אמרה מה קורה עם יעקב, הוא התפלט לעצמו לעולם, הוא לא איתנו, יעקב בחללית, והיא קולטת שאני מכסה אותה ואומרת וואה, בן אדם הוא לא פה, אני חייבת להוציא אותו מזה. טוב, אני מגיע לחופה כולי בעפעוף רוחני, בתפילות, רבי שמעון, רבי נחמן, כל הרבים שבעולם עלו על שפתיי, אני עוד שנייה מתעדה לי לעולם אחר והופך להיות בעצם איזה פחמן דו-חמצני, ופתאום אני רואה את אשתי מגיעה בעצם בליווי של החברות שלה, מפזזת לעצמה וכולה באורות של, של מעודדת עם, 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 עם פונפונים כאלה, כן, בדיוק. היא הגיעה ככה במחיאות כפיים ושמחה, אמרתי טוב, לא אלך לי הקטע הזה עם הדבקות. וזה המסר שקיבלתי בחופה בעצם, שהבקשה העמוקה של הקלה שהייתה אשתי, זה בעצם הייתה, אני רוצה את הרוחניות שלך בכאן ועכשיו. מאז זה המסר שאני מקבל מהקדוש ברוך הוא דרך כל המציאות שנמצאת סביבי, שכל המציאות שלנו מבקשת מאיתנו לגלות כמה הכאן ועכשיו הוא רוחני. זה נקרא אורות יורדים. פלא גדול. אורות יורדים זה בעצם, תגלה שהכאן ועכשיו זה המקום הכי רוחני שיכול להיות. חומר הוא מקום רוחני מאוד. קרקע זה המקום הכי גבוה שאתה יכול להגיע אליו. זה מתנה מאוד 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 גדולה. וכל פעם שיש לך איזו הזדקקות בעצם להגיע, שהרוח נמצאת למעלה והחומר נמצא כאיזה מניעה למטה, תחשוד בעצמך. שמה אהבת ולא ברוח השם. פלא גדול. פלא גדול. פלא גדול. והדבר השני זה שהכלים עולים. זאת אומרת, מה זה שהכלים עולים? הדרך שלי להביע את עצמי עולה, משתפרת, נהיית יותר חדה, יותר ברורה, יותר מתגלה. הכלים עולים. יש בעצם איזה דפוס של רצון שהכלים יהיו במדרגת עלייה. אנוכי השם אלוקיך אשר העליתיך מארץ מצרים. יש כמה פסוקים שהתורה אומרת שהקדוש ברוך הוא העלה אותנו. זה עלייה רוחנית. עליית הכלים היא נקראת עלייה רוחנית. זה בעצם אומר שאם הדברים שאני הייתי רגיל להימשך אליהם, בן זוג שהייתי, שהנטייה שלי הייתה להימשך אליו, בת זוג שהנטייה שלי הייתה להימשך אליה, היא בעצם משיכה שהיא לא טובה לי. היא בעצם משיכה מורידה. משיכה, זאת אומרת, אני מאמין בבן אדם מדהים, אבל אני נמשך ליצור שהשם ישמור ויציל, מה שנקרא, כפרת עוונות רצינית, וזה המשיכה שלי. אז אני מבין שהכלים שלי זקוקים לעלייה רצינית. צריך להעלות אותם, לפתח אותם, להעביר את המסר לכלי המשיכה שלי שהם יכולים להימשך לדברים יותר עליונים. איך אני מעביר להם את המסר הזה? אני מתחיל לדבר את הדבר הזה, אני מתחיל לדבר את מה שאני נמשך כרגע, ואני מתחיל להיות מודע למה אני נמשך, ואני מתחיל בעצם ללמוד את זה. כל דבר שאני לומד אותו הוא באופן טבעי מתחיל לעלות. דבר שאני מתחיל ללמוד אותו הוא מתחיל לעלות. הפעולה הזאת שבעצם האורות יורדים והכלים עולים, זו פעולה שקורית באופן טבעי ביחד. כשהאורות יורדים, אז פתאום הכלים יש להם בקשה לעלות. בעצם הטכניקה שלי באיך אני מתמודד עם החיים, עם הזוגיות, עם העבודה, היא באופן טבעי הולכת ונהיית יותר ויותר משוכללת. זה נקרא כלים עולים. וזה מצב של סינכרון של הנשמה. ואז הבגדים שלי הם מתחילים להתאים את עצמם לנשמה שלי. ככל שהדבר הזה קורה, יש שמחה גדולה, שמחה שנקראת כל דממה דקה, נבואה קטנה, קבלת התורה האישית.
מה שיחזקאל קיבל, מה שאליהו הנביא קיבל בהר חורב, מה שאנחנו מקבלים בשבועות ובכל פעם שהלב שלנו נפתח. יש לנו בקשה גדולה לגלות את הבשורה של הנשמה. אספר לכם מעשה נפלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. מעשה בבעל שם טוב הקדוש, זכותו תגן עלינו, נפטר בשבועות. כן, יום הפטירה שלו הוא שבועות. בעל שם טוב הקדוש, בעצם זה לא מתחיל בבעל שם טוב הקדוש, הוא מגיע בשלב יותר מאוחר. כן, נחזור אחורה. היה איזה איש אחד עשיר נכבד, באמת אדם מכובד, באמת אדם עשיר, עושר וכבוד. הצד השמאלי של התורה. בן אדם יש לו, הייתה לו איזה שמחה, חתונה, באו המון המון אנשים לחתונה הזאת, וכולם היו שמחים, ובתוך החתונה, באמצע החתונה, הוא יושב שם באיזה מקום, והוא יושב בסוף הסעודה, והוא שולף לעצמו את הייתה לו איזה קופסה יפה מכסף של טבק, הוא פותח את הקופסה היפה של הכסף, היא מצלצלת כזה בצורה יפה, והוא שם את האצבעות שלו ומריח את הטבק ומתענג. איזה תענוג אחרי ארוחה טובה עם אנשים טובים. פשוט להתענג. היה שם ליד את השולחן של העניים, היה שם איזה עני, והוא ניגש אל העשיר וזה עשה לו כל כך הרבה חשק, הקופסה הזאת של הטבק. אמר, אני חייב איזה שלוק מהאיש העשיר הזה. לא נעים לי, אני ניגש אליו בעדינות. בכל זאת, טוב, ניגש אליו, הוא כזה פותח את המחזיק את הקופסה טבק, אומר לו, אולי אפשר איזה קמצוץ קטן כזה של איזה, ככה להריח? אומר לו, לא. סוגר את הקופסה ושם אותה בכיס. והוא מה שנקרא החבר, יובש בהתייבשות רצינית ביותר, וחזר למקומו, והדברים עברו. אבל באותו רגע קרה מה שקרה, והיה עליו איזה משהו לא סימפטי על השיר הזה, מהסיפורי אימה האלה של החסידות, וכל המזל של השיר עבר באותו רגע לעני, ולקחו כמה חודשים עד שראו את זה בחוש, שלאט לאט השיר ירד מנכסיו, ודברים לא הצליחו, וכמה טעויות פה וכמה טעויות שם, והעני הזה לעומת זאת, פתאום התחיל לעלות ולעלות ולעלות ולעלות, עד שהוא נהיה השיר מאוד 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 גדול. העשיר שלנו הפך להיות עני, מרוד והיה מסכן, אבל בעיירה שלו כולם הכירו אותו ובאמת כאבו את הסיפור הזה. איזה בן אדם, איזה חיים. יום אחד הוא היה עשיר גדול ועכשיו הוא כזה עני, ולכן המשיכו לכבד אותו וגם נתנו לו מתנות יותר רגונות מלשאר העניים. הוא לא קיבל בעצם את המתנות הרגילות, אלא הוא קיבל את המתנות היותר משודרגות משאר העניים. טוב, הוא נמצא, וכך הוא היה חי בעיירה שלו, אבל לאט לאט הוא נדבק לאיזה להקה של עניים אחרים, והצטרף אליהם למסע, ועבר ממקום למקום. יום אחד הם הגיעו לעיירה של הבעל שם טוב. בעיירה של הבעל שם טוב, יש את הגבאי צדקה. הוא נותן לכל אחד מהעניים סכום קבוע, שככה הם נותנים, והוא נותן את זה על דעת עצמו. נותן לאיש העשיר את הסכום הקבוע, זאת אומרת, האיש העני, שהוא היה פעם עשיר, אומר לו, לא, אני לא רוצה. אומר לו, מה הכוונה לא רוצה? אתה פה עם החבורה? אומר לו, כן, אבל אני מגיע לי יותר. אומר לו, מה הכוונה מגיע לך יותר? אומר לו, אני לא אני רגיל, אני הייתי פעם עשיר. אומר לו, אוקיי. אומר לו, יש מצב שאתה מדבר עם הבעל שם טוב על זה? אומר לו, כן. ניגש אל הבעל שם טוב, וחוזר אחרי כמה דקות, מביא לו סכום גדול. אומר לו, לא, אני לא רוצה. אומר לו, אז מה אתה כן רוצה? אומר לו, אני לא רוצה כסף. מה אתה רוצה? אני רוצה שישתנו לי החיים. אומר לו, שמע, אני רק הגבאי צדקה. אומר לו, אני יודע, אבל אני רוצה לדבר עם הבעל שם טוב. אומר לו, זה יותר מורכב. תצטרך לחכות קצת. חיכה וחיכה וחיכה עד שישב עם הבעל שם טוב. ישב עם הבעל שם טוב,
ודיבר איתו. אמר לו הבעל שם טוב, תקוע לך בחיים, אני מבין. ישב איתו הבעל שם טוב, הוציא את הלולקה שלו ואמר לו, תגיד לי מה אתה זוכר. והבעל שם טוב ככה הייתה דרכו, שהיה יושב עם בן אדם ושאל אותו מה אתה זוכר, ולאט לאט הוא היה מתחיל להיזכר. יש כאלה שהיו נזכרים במה היה קורה לפני 5 שנים, 6 שנים, יש כאלה שהיו נזכרים פתאום בזמן שימיעו הבטן של אמא שלהם, ויש כאלה שהיו נזכרים עוד לפני בגלגולים קודמים. פלא גדול. והאיש הזה מספר לו סיפור חיים. הבעל שם טוב אומר לו, ספר לי מה היה שם בחתונה, מה קרה שם בקופסת טבק. הוא מתחיל לספר לו מקופסת טבק, אומר לו, שמע, האמת שהוא בא אליי ולא הייתי מוכן לזה, וסגרתי את הקופסה. אומר לו, באותו רגע שסגרת את הקופסה, משהו מאוד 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 חזק השתנה, והמזל שלך עבר אליו. אמר לו הבעל שם טוב, שמע, לא נעים לי להגיד לך את זה, אבל אין דרך לעזור לך. יש רק דרך אחת. דרך היחידה שישתנה לך המזל, זה שתגיע לאותו איש אני, שהוא עכשיו עשיר מאוד מופלג, וברגע שיהיה לו קופסת טבק בכיס, תבקש ממנו טבק, ואם הוא יגיד לך לא, כל המזל שלו יעבור אליך. אומר לו, מה, אתה רציני? אומר לו, כן. אומר לו, אבל זה בעצם, אוקיי, הבנתי. חיכך בדעתו האני, ואמר, אני לא אספר את זה לאף אחד, אמר לעצמו. לא סיפר את זה לאף אחד. מה אמר לך הבעל שם טוב? אמר לי שהשם יעזור לי, זה הכל. ושמר את הסוד בליבו. יום יבוא, אמר לעצמו אני, ואני אתפוס אותך על מה שעשית לי, חתיכת טיפוס מפוקפק, ואני אראה לך בדיוק מה זה, כי אז אתה תחזור להיות אני, ואני אחזור להיות עשיר. עבר זמן, הגיע האיש העני שפעם היה עשיר לעיירה של האיש העשיר שפעם היה עני, ובמקרה הייתה שם חתונה, חתונה של הבת של האיש העשיר. ישב לו העני וחיכה וחיכה, הוא ראה את קופסת הטבק בולטת בכיס של העשיר, אמר לעצמו, אני צריך לחפש את הזמן הכי מתאים לדבר הזה. ואז זה היה רגע סי. האיש העשיר עקד עם החברים הכי טובים שלו על שולחן, וכולו באורות, והנגנים, נגני הקלרינט, ניגנו ונתנו בקול גדול. ואז תפס העני את הרגל של העשיר, תפס אותה בכוח ואמר לו, תן לי טבק עכשיו. העשיר הסתכל עליו, ירד מהשולחן, אמר לו, מה אמרת? תן לי טבק עכשיו, עכשיו תן לי, תן לי אותו. הסתכל עליו, אמר, בטח, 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 בטח. מיד הושיט את היד לכיס והוציא את קופסת הטבק ונתן לו להריח. הסתכל עליו העני והתעלף. מסכן, איזה נחס, כל התחבולה הלכה, חיכה לה כמה חודשים. עד שהצליחו להעיר את האיש העני, אמר לו העשיר, וואי, אחי, אתה בטוב? יאללה, לך ממני כבר אתה. הרגת אותי אם אני בטוב. למה אתה כזה טוב? למה? אומר לו, אני לא מבין מה קרה. אומר לו, שמע, אני חיכיתי כמה חודשים במפגש הזה איתך. אתה צריך להבין שאני ביישתי אותך ואתה הרסת לי את החיים. אומר לו, אתה חייב להסביר לי. התחיל לבכות האיש העני, ואמר לו, נהרסו לי החיים. כנראה שלא אתה הרסת לי אותם. סיפר לו מה סיפר לו הבעל שם טוב, וסיפר לו על הרגע המכונן שהיה אמור לקרות, והמזל היה אמור לעבור מבן אדם אחד לחברו. שמע את זה העשיר, ובכה איתו ביחד. אמר לו, אחי היקר, אתה מפסיק לקבץ נדבות מהיום הזה, ואתה מביא את כל המשפחה שלך שתגור פה, ואני אחזיק אותך עד שארית ימי חייך, בדיוק באותו רמת חיים שהיית חי בהם עד שהכרת אותי. פלא גדול. חילק את הרכוש חצי וחצי והחזיק את העשיר בהחזקה גמורה. פלא גדול. הוא בעצם סיפר לו העשיר החדש, אני לא בסרט הזה, אני לא לובש את הבגדים שאתה לובש, אחי, יש לי בגדים אחרים. החבר שלנו שהיה עשיר, הוא למד לתרגל
לזהות את הבשורה של הנשמה. זה דבר כל כך מורכב, לזהות את בשורת הנשמה. זאת שמבקשת ממני לגדול, זאת שהורס לי את החיים, זאת שמפרקת ערים ומשברת צלעים, זאת שאני כל כך כועס עליה, או כועס על כל מי שהיה שם בדרך, כשנשברו הסלעים והתפרקו הערים. זאת שמגלה לי שמעבר לערים מפורקים ולסלעים שבורים, יש בשורה גדולה שמחכה לי. בשורה אמיתית של שינוי תודעה עמוקה, עם רצון שנזכה לקבל את התורה באהבה, בגילוי פנים אל פנים, בשינוי תודעה, באהבה גדולה, בנבואה שלמה. אמן, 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 אמן. Shalom.
בתוכי כוחה אשמע, גם אם הכל ישלל ממני. בתוכי כוחה אשמע, מן הכאב הוא ירים לי, ימלא ליבי באהבה. מן הכאב Okay.